מציב יום ברוך בן הינדה לאה, שלא ידבק בקורונה ובריאות איתנה מהרה. החפץ חיים ממשיכים על תהילים, פליאה דעת ממני נשגבה לא אוכל לה. אומר החפץ חיים, הנה אנחנו מתמיהים בנפשנו. הלא השם יתברך השפיע בדורות הראשונים ריבוי חוכמה מאוד, כי אדוני ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה, ולמה נתמעתה כעת לגמרי? וזה אומר בזמנו לפני 100 שנה. הלא יד אדוני לא תקצר גם היום? ותשובת הדבר, כי הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה לבני אדם לפי ערך הכנתם לקבל את התורה והחוכמה. ככתוב בתהילים, אנוכי אדוני המעלך מארץ מצרים, ארחב פיך ואמלאהו. הכוונה, הלא העליתיך מארץ מצרים כדי לקבל אחר כך את התורה, שהיא מקור החוכמה. ועל כן אכן עצמך, וארחב פיך כל מה שביכולתך, ואמלא את פיך מצוף דבר אמריה. לכן, דורות הראשונים שהיו מסורים לתורה בכל הלב, בכל הנפש, בכל חמודות העולם, לא נחשב בעיניהם למאומה, ורק לתורת השם היה הלב נשאו, ורצו לקנותה ולברר הלכותיה בקיבוץ חכמים ודיבוק חברים. ואפילו אחרי שנתגדלו בשנים, היה דרכם לסע מביתם בשביל ידיעת התורה על 6 שנים ועל 10 שנים, ואפילו בדורות של בעלי התוספות, היה מסירות נפש ממש על התורה. ידוע שרבי עקיבא 24 שנה נעדר מביתו, עד שחזר הבן של כל בני הגולה. אז השקיעו את כל חייהם בדבר, ומסרו את עצמם לתורה. וכעין זאת מצינו גם במשכן, שכל מה שהיה, כל מי שהיה משים ליבו ותשוקתו לעשות מלאכת המשכן, היה הקדוש ברוך הוא נותן לו דעת ותבונה שידע איך לעשות. זאת אומרת, הם לא ידעו מאומה, ונתנו ליבם לעשות במלאכה, והשם מילא את ליבם חוכמה לעשות במלאכה, ככתוב. ויקרא משה אל בצלאל והאהליה ואל כל איש חכם לב, אשר נתן אדוני חוכמה בליבו, כל אשר נשאו ליבו לקרבה אל המלאכה לעשות אותה, ולא כתב וכל, משום שבאמת עניין אחד הוא, רוצה לומר, כי למי שהוסכם בדעתו להתקרב אל המלאכה, להתבונן איך לעשותה, השם נתן לו הדעת כדי שידע איך לעשותה. זאת אומרת, כל איש, בכל אשר נשאו ליבו, קדוש ברוך הוא מילא אותו חוכמה. זה מספיק אם אתה רוצה, ואתה מכין את הכלים שלך, את הלב שלך, את הרצון שלך, ומסיר את כל הדברים המרחיקים, הקדוש ברוך הוא ימלא אותך בהתאם. רק פתח פיך ואמלאהו. והדבר הזה שייך לכל ענייני הטוב, בין בענייני הפעולות ששייכות לענייני הקודש, שצריך ליתן לב להתבונן איך לעשותן, נגיד בתי מדרש, כוללים, תלמודי תורה, שיעורי תורה, הרצאות וכו'. וכן בענייני לימוד התורה, אם אחד יסכים בדעתו להשתדל, להיות בקיא באיזה סדר של גמרא וכדומה, ויראה ללמוד ולחזור כמה פעמים, או לברר איזה הלכה בתורה, הוא מתייגע בה, לא לומד על מנת לעבור
למנות זמן, אלא רוצה באמת לברר לדע ולקיים, בוודאי הקדוש ברוך הוא ייתן לו דעת בלבבו, ויעזרהו להוציא מחשבתו לפועל. השם מסתכל, מה אתה רוצה בעצם כשאתה מתחיל? אם הרצון אמיתי, הוא יעזור לך. אם הרצון הוא רק בשביל להעביר את הזמן בלימוד ולומר למדתי, אז תקבל בהתאם. בכל זה הוא בכלל של מה שאמרו חכמים זיכרונם ברכה. כל דבר שמסרו בדין נפשם עליה מתקיימת בידן. יש מאמר אחר, כל דבר שמסרו ישראל נפשם עליו מתקיים בידם. בעניין הזה שייך אפילו ליחיד. כמו שאמרו חכמים זיכרונם ברכה על הפסוק של שלמה המלך במשלי למד, מיץ חלב יוציא חמאה. ידוע שהמיץ של החלב שמטלטלים אותו הרבה זמן יוצא מזה חמאה. במי אתה מוצא את החמאה של התורה? במי שמקיא את החלב שינק משדי אמו עליה. לינק זה לא בעיה, אתה בא הכל מוכן, זהו. זה מיץ, מצצת ונגמר, מיץ חלב. אבל אם אתה מתחיל ככה כל הזמן לייסר את עצמך, להטריד את עצמך, להתייגע, הרבה הרבה הרבה, נהיה מזה חמה. עתה יובן מדוע העיר הקדוש ברוך הוא את עיניהם של הדורות הראשונים, ופתח את לבבם וזכו בכתר של התורה ולא הצטרכו לכתר של קורונה. אבל לא כן עתה בעוונותינו הרבים, שיכול כל תופס תורה להעיד בעצמו, שאחר כל השתדלותו בה אם ישתדל עד טיפת הדם האחרונה נאמר, וימדוד את עצמו נגד דורות ראשונים, הרי הוא כקוף בפני אדם. בכל שכה נגד דורות של האמוראים, וכל כך למה? מפני שהגיעה עליה היא במידה מועטה מאוד. וכלל אמרו חכמים זיכרונם ברכה, יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. ולכן המציאה היא כפי היגיעה. כמה שאתה מתייגע, ככה אתה אמור למצוא. אז בואו ראה מה גודל היגיעה של הראשונים בתורה. אפילו להשיג איזה פרט קטן שהיה חסר להם, היו מתרצים ומסכימים להתבזות בתכלית הביזיון. אבל כדי שישיגו את הפרט ההוא, כמו שמובא בגמרא, אמר רב, 18 חודשים גדלתי אצל רועי בקר, כדי לדע איזה מום קבוע ואיזה מום עובר. הרי שאפילו בשביל ידיעה קטנה היה מתרצה לתבזות ולדור אצל אנשים פחותים במשך זמן רב, שאפילו לשאר בני האדם זה דבר של ביזיון גדול. כל שכן לאיש רם המעלה כרב. אבל בשביל חביבות התורה היה מתרצה על הכל, העיקר להשיג אפילו פרט אחד. 18 חודש, יא בביי. ואנחנו בעוונותינו הרבים, שנחסר לנו ידיעת כל התורה, קשה לנו לפעול בעצמנו, ולסוע מבתינו לאיזה מקום של תורה כדי להשיגה. ואפילו אם יש לאדם בבית מזון עבור אשתו ובני ביתו למשך הזמן שהוא ייסע, ואפילו אם הוא כבר רוצה לנסוע, הוא מקפיד שיהיה מזונו בדרך של כבוד דווקא, אם לא ישיג שם אוכל כמו שהוא אוהב אז הוא לא ייסע. אין זאת שאין אנו מכירים את גודל ערך קדושת התורה. אמנם חלק מבעלי התורה יש לדון לכף זכות, שבאמת חלק היו רוצים בכל לב לנסוע למקומות התורה, אבל הנשים מעקבות אותם, והוא לא רוצה לעשות נגד רצונה, הוא קורא לזה שלום בית. אבל יש לאדם להתבונן בעצמו, אומר החפץ חיים, אם היה מזדמן לך עסק, שאתה יודע בבירוש תרוויח ממנו מיליונים,
ואשתך הייתה מונעת אותך מלקחת העסק ההוא. כמה השתדלויות היית עושה לפייס את אשתך שגם היא תסכים לזה. כי אם אתה תהיה עשיר, גם היא תהיה עשירה. כך צריך, אומר החפץ חיים, לעשות בענייננו, שגם היא יהיה לה זכות התורה. כמו שאמרו חכמים, נשים במי זכיין, נשים במי עסקו. דנטרן לגבריו עדאתו מבני כנישתה, שהן ממתינות לבעלים עד שהם חוזרים מבית הכנסת, מבית המדרש. כנישתה זה עדה, תרגום של עדה זה כנישתה. ומכיוון שזאת התורה, היא חיי האדם ואושרו לנצח נצחים, והיא עיקר התכלית שבשבילה נברא האדם, מוטל על כל איש, לפי ערכו, לעשות כל השתדלות לקנות את התורה. ומכיוון שעיקר הצלחת התורה היא, כשהוא מסור אליה בכל נפשו, ומסיר מלבבו כל הטרדות, ומטה שכמו אליה, כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, לעולם ישים אדם עצמו על דברי תורה קשור לעול וחמור למסע. הן זה מתקיים יותר שלא בביתו, ועליו לעשות כן. אבל הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו לבידוד. אמרנו בידוד זה גימטריה הוויה, שם השם. והוא רוצה שעכשיו, בגלל שבחוץ אנחנו ודאי נוטים אחרי החומר ולא אחרי השם, אז הוא אמר, אני אכניס אתכם לבית, ועכשיו יש לכם הזדמנות. מסכתות שלמות. עד אחרי פסח אומרים כולם במצב של בידוד. עד אחרי פסח לפחות. אז יש מספיק זמן. כתוב ש30 יום לפני הפסח, לפני היום טוב, צריך ללמוד את ההלכות. איפה יש לאנשים זמן? כולם טרודים. עכשיו יש זמן. וכן אמרו חכמים זכרונם ברכה על הפסוק. והם תוקו לרגליך. אלו תלמידי חכמים שמחטטים רגליהם מעיר לעיר על דברי תורה. והשכר עולה הרבה יותר למי שמחטט את רגליו מעיר לעיר על דברי תורה יותר ממי שלומד בביתו. אבל מה לעשות שהקדוש ברוך הוא לא מרוצה מאיתנו והכניס אותנו לבידוד. וכמו שאמרו חכמים זכרונם לך במדרש שיר השירים על הפסוק, האלף לך שלומו ומאתיים לנוטרים את פריו. האלף ללומדים שלא בביתם ומאתיים ללומדים בביתם. זאת אומרת, שכר הלומד ומחטט רגליו להשיג תורה, כמו שכתוב בואו ראה, צא ולמד. למה מתחילים תמיד בואו ראה, צא ולמד? תהיה תמיד בתנועה, לא תשב בבית במקום. בואו ראה, אתה בבית, צא ולמד. זאת אומרת, אדם רוצה ללמוד, צריך ללכת ולחזר אחרי התורה בכל מקום שניתן להשיגה טוב יותר. אז זה מה שאומר, פליאה דעת ממני נשגבה לאוכלה. למה? למה פליאה? למה נפלא ממני? למה נשגבה? למה אני לא אוכלה? כי אנחנו לא פותחים את הפה בעמלאהו. אנחנו לא פותחים את הלב. אנחנו לא משקיעים מספיק זמן. אז לכן אנחנו נראים כקוף בפני אדם. לכן צריך כל אחד להשתדל מאוד מאוד, לראות איך לנצל את הזמן הזה כמו שאמרנו וכו'. נתבקשתי להגיד כמה דברי עידוד על הפחד והחרדה וההיסטריה האופפת את כולם. ואמרתי קצת מן הדברים בריאיון של אמנון לוי והורידו את זה. מי ששמע את החלק המלא שאנחנו הקלטנו, אז אמרתי בקיצור כמה דברים, אני ארחיב עכשיו כי יש זמן ולא מוגבלים לארבע דקות בשידור, אז לכן תרוויחו את הכל מה שאני יכול לומר לכם. מה שבדרך כלל האג'נדה כרגע היא להכניס היסטריה, יש לזה שיקולים אידיאולוגיים ואחרים שגורמים לכולם להיות כביכול בצוותא ביחד,
כולם משדרים אותו דבר, מי שאומר משהו אחר מסלקים אותו מן השידור. לכן את השידור שלי לא העלו לפייסבוק אחרי זה באופן יוצא מן הרגיל, ואפילו תרחו לכתוב כתבה בידיעות אחרונות ובעוד מקום על השידור הזה שהיה מיותר לכאורה, כי אני פשוט מעודד קצת את האנשים ומדריך מה צריך לעשות, וזה לא מתאים לאג'נדה, לאידיאולוגיה הטלוויזיונית, ולאלה שמדריכים את הציבור לכיוון שהם רוצים. אז בין הדברים אני אשמיע לכם כמה דברים שאתם אולי לא ראיתם, לא שמעתם וגם לא משמיעים אותם. אז הראשון, נשיא הסתדרות הרפואית העולמית מתייחס לסערת הנגיף, שמו דוקטור ליאוניד אידלמן. והוא אומר כך, אנחנו לא בפניקה, אנחנו בבהלה נוראית. אני רואה את זה אפילו בבית החולים בו אני נמצא כעת. אני רואה את זה בכל מקום, אני שומע מאנשים דברים פשוט מטורפים. יש אנשים שלפי התקשורת מבינים שבני ברק, כל חלל בני ברק מלא קורונה, וכל מי שעובר בבני ברק מיועד למות. זה ההבנה בעקבות כל מה שאומרים. ואפילו שמה, מחלל השבת פרסיה ברמת גן, ראש העיר, החליט לעשות סגר בין בני ברק לבין רמת גן. איש טיפש שלא מבין שהקדוש ברוך הוא שולח את הווירוס, מי שרוצה שהוא ידבק הוא ידבק, מי שלא לא. נכון שצריך לשמור מרחק, כי על פי טבע מי שנוגע באחד בשני ויש בו את הווירוס הוא עלול להידבק, זה לא אומר שהוא כבר גזור למיטה, יכול להיות שהוא יתחסן ואפילו סימפטום לא יהיה לו, אבל לא משנה, כולם בפחד, בפניקה וכו'. אני מבטיח לכם שהווירוס ידלג מעל הסגר ומעל החומה ויגיע לאן שצריך להגיע ולא יעזור לאף אחד. אבל את החבר'ה של הצולה, הוא רוצה שיגיעו לרמת גן להציל, כמו אחרי שהוא הודיע מיד, אז אל חנן הגיע לרמת גן, שהוא מהצולה, והציל תאונת דרכים קשה שהייתה שם וכו'. אבל ככה זה הולך, את החרדים צריכים בשביל הדברים הטובים, ואחר כך משתלחים בהם כל היום מהבוקר עד הערב. תראו מה קורה ביפו עכשיו, שריפות, צמיגים, הכל, בגלל שבאים לעשות להם כנסות וכו'. אבל החוויה הזאת לא תיגמר מהר, יש לנו מספיק זמן להיות בבית וללמוד איך עובדת התקשורת בשירות המדינה, או המדינה בשירות התקשורת וכו'. אז מה הוא אומר? אנשים בפניקה, בהיסטריה, ואנחנו יודעים מההיסטוריה של האנושות שקל מאוד לגרום לפניקה. אנשים פוחדים, זה מחייב אותם לעשות צעדים לא הגיוניים, ואחר כך קשה מאוד להחזיר את הדברים לסדרם. אז בואו נתחיל, הוא אומר, בעובדות רפואיות. מדובר על נשיא ההסתדרות הרפואית העולמית. המחלה הזו של קורונה היא לא מחלה קטלנית במיוחד. מקסימום. זה בסין, 3% נפטרים בכל העולם, הרבה פחות. וזה מדובר בזמן שהוא אמר, כמובן הדברים משתנים. לדבריו, יש הרבה מדינות שיש שם הרבה אנשים עם קורונה, ומעט מהם נפטרו. הוא אומר שזה קצת יותר משפעת עונתית. אבל בשפעת זו מחלה של מיליונים. בכל שנה בעולם מתים בין 200 ל-500 אלף אנשים. 500,000 אנשים מתים משפעת עונתית והעולם רגוע. לא בפניקה ואף פעם לא קיבלנו דיווחים כמה מתים בישראל, באמריקה, איטליה. עוד מעט נודיע לכם. כמה מתים כל שנה מהשפעת הרגילה, וזה רק אחד מהווירוסים, מהנגיפים, החיידקים, מכל המחלות שאנשים מתים. מישהו אמר לנו כמה מתים מהתקפת לב, כמה מתים מסוכרת, כמה מתים מזה, מזה, מזה. איך אנחנו יודעים את הנתון? הרי אם אדם עובר את המחלה בצורה קלה, לא סביר שהוא ידווח. בוודאי. אתה צודק, אומר לו.
אז מה שאנחנו יודעים היום שיש הרבה יותר שנדבקו, אז החישוב של התמותה הוא עוד יותר נמוך. זאת אומרת, אם אנחנו יודעים כמה נדבקו ורואים כמה מתו, זה לא נכון. כי יש הרבה שנדבקו ולא יודעים ואין להם סימפטומים ולא הודיעו גם, וודאי שאז היחס הוא הרבה יותר נמוך. לדעתי הכי חשוב ונכון עכשיו לגבי הבעלה, הרי אצל הילדים המחלה הזאת היא קלה ביותר, מעט מאוד ילדים שנחשפו לנגיף יש להם תסמינים, מעט מאוד. עד היום מת ילד אחד בן 12. מי יודע מה היה שם בדיוק, אבל אחד מתוך 9 מיליארד, נו, זה אפילו לא נמצא באחוזים. על אלו גילים מדובר, מתחת לגיל 10 יש לנו מספרים, זה נחקר הכל, מתחת לגיל 10 המחלה הזאת כמעט לא רואים אותה, או עם סימנים מאוד קלים. ילדים כל הזמן מצוננים קצת ומשתעלים, אז המחלה הזאת היא ממש מחלה קלה בילדים. ואנחנו יודעים שמנגנון ההדבקה של הקורונה הוא באמצעות טיפות באוויר, או טיפות על שטח, שהן לא נשארות הרבה זמן על השטח. יש בידיים, אבל בעיקר בנשימה. במגע צמוד זה עובר. אבל אם אתה מתרחק 2 מטר, הסיכוי שלך לתפוס נגיף סיכוי קטן מאוד. אלון בן דוד אמר שבמטוס של הקוריאנים שחזר מישראל, צוות הדיילים ידע שמדובר בחולים ודיילת נדבקה. אידלמן השיב, שום דבר לא קרה. היא הייתה במרחק קרוב. אז בן דוד אומר, היא לא נגעה בהם. השאלה היא אם זה לא עובר בעברור. אז הוא אומר לו, באוויר זה עוד לא ברור אם זה יכול לעבור. אם אתה נמצא פחות משני מטר באוויר, אז ברור שאתה יכול לתפוס את הנגיף. בגלל הטיפות, כמו שאמרנו וכולי, שאפשר שהם נמצאות שם. אז בן דוד שואל, מדובר במצב שמעבר להדבקה טיפתית? לא? אז הוא אומר, טיפתית באוויר. בוודאי שיכול לעבור במערכות עברור. תיקחו בחשבון את הקוריאנים שהיו בארץ. התקשרו אליי למחרת, ילד דיבר איתם בכניסה. אומר לי, יוניד, אני מוכן עם הילד הזה לדבר עכשיו צמוד, כי אני יודע שבשיחה קצרה הוא לא התנשק עם הקוריאנים, הוא לא יכול היה להידבק. בעוד מוסיף אידלמן, אף ילד לא נדבק מהקוריאנים, וזו עובדה. בארץ אף ילד לא נדבק מהקוריאנים, למרות שטיילו לידם. והרופא הבכיר טען כי זה כן עניין של טיפות. ברוב המקרים הגיעו אנשים שהיו במגע צמוד, הגיעו למקום הזה, ומשם זה התחיל להתפשט. והוא הסביר כי ללחוץ יד ולהיות במרחק קטן משני מטרים, זה נכון, שכל אחד שיש לו נגיף מדביק אחרים, אלה שנמצאים קרוב אליו, זה ברור. חסינות תהיה רק אם מישהו נדבק. מי יהיה מחוסן לנגיף? מי שנדבק. או אם ימציאו חיסון. זאת אומרת, אבל זה לא יכול להיות תוך שנה. יכול להיות שיהיו תרופות, יש סיכוי. בוא ניקח את הסנריו הכי גרוע, שכל האוכלוסייה בעולם, או 80% מהאוכלוסייה, כי זה אף פעם לא 100%, תהיה חולה בקורונה, אחרי זה תהיה מחוסנת נגד הקורונה. 97% מהאנשים יעברו את זה בשלום, אפילו בסנריו הכי גרוע שכנראה לא יהיה. שואל אותו, שואל, אפשר לבחור אם להיות ב-97% האלה? אז אומר לו, אידלמן, אי אפשר לבחור, אבל פה זו נקודת הזהרה. מי שצריך להיזהר באמת, זה אנשים שיש להם הרבה מחלות רקע ומעל גיל 70.
אז מה אתה מצפה מהאנשים שמנהלים את ההתמודדות עם הנגיף? מה ההנחיות הנכונות? אני אגיד לך שלושה דברים. קודם כל, בהלה שמתחילה, היא מדרבנת את עצמה, והיא כבר קובעת כללים. אני הייתי מצפה מהקברניטים, קודם כל להרגיע את האנשים, כי הבהלה עלולה לגרום ליותר נזק מהקורונה. דבר שני, כשאני שומע שממשרד הבריאות אומרים, אנחנו לא מתלבטים, לא מהססים, ומתגאים בזה, אני נכנס לחרדה. אני 50 שנה ברפואה, ב-40 שנה בתור רופא, ואני אומר לך, רופא שלא מתלבט הוא רופא מסוכן. זה כלל מספר אחד ברפואה. אם אתה מקבל בלי יסוס החלטות באמת קשות, גורליות, אתה מסוכן. ואין מה להתגאות בזה. שואל אותו, שואל לדעתך, אנחנו נסתכל בעוד שנה ונגיד, היינו היסטרים? אידלמן אומר, ההיסטריה בטוח לא במקום ולא בצדק. אני אומר, אפילו בסנריו הכי גרוע, שיכול להיות שבטוח לא יהיה כזה, כולנו נעבור את הקורונה, ויותר מ-97% מהאנשים יעברו את זה בשלום, ובמיוחד ילדים. טוב, זה לאוניד אידלמן. עכשיו, אנחנו נביא פרופסור לרפואה גרמני ממוצא אסיאתי, זוקרית בקאדי, מומחה למיקרוביולוגיה, אחד מהחוקרים הנודעים ביותר בגרמניה, שקיבל פרסים ותעודות לאין ספור על מחקרים פורצי דרך בתחום המיקרוביולוגיה הרפואית והיגיינה. הוא יוצא בסדרת רעיונות ופרשנויות על המשבר הנוכחי, והוא היה עומד בראש המכון למיקרוביולוגיה והיגיינה באוניברסיטת מיינץ. והרעיון מתומלל לעברית, ואני מתחיל להקריא לכם מה שכתוב כאן. היום נדבר על קורונה וירוס, שהוא מפיץ פחד ודאגה בכל העולם. גם בגרמניה מצב חירום מציב מגבלות קיצוניות. מה הם וירוסי הקורונה? אז הוא מסביר, זוהי קבוצת וירוסים שחיה לצד בני אדם ובעלי חיים מסביב לכדור הארץ. הווירוסים הם הגורם למחלות מאוד שכיחות וקלות של מערכת הנשימה. לעתים קרובות התדבקות בנגיף מסוג קורונה אינה מובילה לתסמינים כלל. מהלכים חמורים יותר של המחלה ניתן לראות כמעט באופן בלעדי, בחולים מבוגרים עם מחלות רקע נוספות, במיוחד מחלות של הריאות והלב. אולם כעת חבר חדש במשפחה נמצא על הבמה העולמית, יש 7 סוגי קורונה. הוא מפיץ הרבה פחד, למה? COVID-19, זה הנוכחי, התחיל בסין והתפשט במהירות רבה. נראה היה כי מתלווה אליו מספר גבוה ולא צפוי של קורבנות מוות. דיווחים מדאיגים שמגיעים בעיקר מצפון איטליה מתאימים לניסיון הסיני. הכוונה שהנתונים מצפון איטליה תואמים לנתונים שהגיעו מסין. אמנם חייבים לציין, ברוב המקרים של התפרצות הנגיף באזורים שונים בעולם, ניתן לצפות ולצפות רמה נמוכה הרבה יותר של תמותה. כאשר מספרים גבוהים של 4%, 5% ו-6% לא נצפו בינתיים. לדוגמה, בדרום קוריאה יש 1% תמותה, ובריטניה 2% תמותה לכאורה בזמן שהוא דיבר. ולמה נתוני התמותה לכאורה? תקשיבו טוב מה הוא אומר. כאשר מציגים החולים מחלות נלוות נוספות, הגורם המדבק, COVID-19, לא ניתן יהיה להתייחס אליו כאל גורם יחידי ובלעדי לתמותה. זה שקר לומר שהווירוס הוא הגורם, ובוודאי שאינו הגורם הבלעדי למוות. זה פשוט לא נכון לראות נתונים כאלה. זה קורה במקרה של ה-COVID-19,
אבל מסקנות שכאלה הן שקריות, ומעלות את רף הסכנה בצורה מגמתית, כאשר מגורמים אחרים פשוט מתעלמים, כאילו המחלה עצמה היא גורם התמותה. נתוני תמותה שונים במקומות שונים יכולים להיות גם בגלל גורמים אחרים, מקומיים יותר. לדוגמה, יש מקומות ששם זה יהיה יותר, יש מקומות פחות. לדוגמה, צריך לחשוב, מה יש לסין וצפון איטליה במשותף? התשובה, זיהום אוויר נוראי, הגבוה בעולם. איטליה זו סין של אירופה. שם הריאות של התושבים כבר נפגעו באופן כרוני במשך שנים. ובעבור סיבה זו לבד, אין מה להשוות למקומות אחרים בעולם. אז הוא שואל אותו, מה עם גרמניה? הווירוס מתפשט גם אצלנו. כן, הוא מתפשט גם בגרמניה. אבל התוצאה החשובה ביותר היא שאנחנו עכשיו מוחזקים ביותר נתונים איכותיים לגבי רבת הסכנה של הווירוס במדינה שלנו. שזה מה שהפוליטיקאים והמומחים עשו, רמת החירום במדינה הועלתה לרמה הגבוהה ביותר, ואמצעים קיצוניים למיגור התפשטות המחלה הוחלו בניסיון נואש להאט את ההתפשטות. כן, וזה טרגי ממש, כיוון שכל אימוץ האמצעים האלה הוא חסר היגיון. רוב השאלות הקריטיות כבר נענו בקשר לווירוס. הראשונה, האם הווירוס גורם לתחלואה קשה גם אצל צעירים והורג מטופלים ללא מחלות רקע? זה יגרום לווירוס הנוכחי להיות שונה מכל וירוס קורונה שאנחנו מכירים כעת בעולם. התשובה היא באופן מובהק, לא. יש לנו 10,000 נדבקים, נתון ב-18 למרץ 2020. 99.5% מתוכם יש תסמינים קלים או כלל ללא תסמינים. מכאן אנחנו רואים שזה שקרי, ואפילו מסוכן להתייחס אליהם בתור 10,000 מטופלים. שכן נדבקים אינו זהה לחולים. נדבקים זה לא חולים. מתוך 10,000 חולים יש 50-60 חולים קשה. ו-30 מתים, נכון להיום, בתוך 30 יום. משמע שיש לנו למעשה מקרה אחד ביום של זיהוי חיובי של ה-COVID-19. אז מקרה האימים שצריך להימנע על פי הרשויות הוא מיליון מקרים, ואולי 3,000 מקרי תמותה בתוך 100 הימים הקרובים. זה אומר 30 מתים ביום. המטרה היא למנוע את ה-worst case scenario, את המקרה הכי גרוע. כל מאמצי החירום נכון לעכשיו מכוונים להאט את ההתפשטות של הנגיף ולהציל חיים. כן, נכון. אבל אנחנו גם מסתכלים על המקרה הכי גרוע, שזה בעצם 30 מתים ליום. זה נשמע הרבה. אבל תקפידו לזכור שכאן בגרמניה יש מניין מתים של 2,200 איש בני יותר מ-65 ביום של שגרה. ביום שגרה בגרמניה כל יום מתים 2,200 איש מעל גיל 65 בלי קורונה. עם הקורונה זה גורנישט מתגורנישט. צריך לזכור, גם חלקם נושאים את וירוסי הקורונה, לא COVID-19. היותר מוכרים, שכמה מהם לא ידועים. אז בואי נניח שהאחוז, שזה בהגזמה נמוכה מאוד, אז זה יהיה מתורגם ל-22 מתים ביום. אז אין הרבה הבדל בין הקורונה וירוס COVID-19 למה שמוכר לנו. ההבדל היחידי הוא שהם, כל הווירוסים לא נרשמים בראש מהדורת החדשות כקורבנות הקורונה. כיוון שאנחנו יודעים שברוב המצבים הווירוסים האלה אינם גורמים תמותה גדולה כל כך. אז מה שאנחנו עושים כרגע זה למנוע ש-22 חולים האלה לא יהפכו ל-30 של ה-COVID-19. זה בדיוק מה שקורה. אנחנו מפחדים שבתוך 100 ימים ידבקו מיליון אנשים, זה יוביל ל-30 מתים ביום, כל יום ב-100 ימים קרובים. כאשר למעשה אנחנו לא קולטים
של 20, 30, 40 או 100 מתים כל יום, גם ככה הם מצאו חיוביים לנגיפי קורונה שונים, כי בדבר שבשגרה אנשים מתים מכל הסיבות. ונכון, יהיה להם גם את הקוביד. לא הקוביד עושה את זה. כל מה שאנחנו עושים זה שאנחנו מנסים למנוע את הווירוס קורונה, להיכנס לסטטיסטיקה ולהחליף מקרים אחרים שהיו כבר לפניו של וירוס הקורונה. בשביל זה נעשים כל המאמצים הקיצוניים האלה. טוב, אז מה אתה חושב על כל המאמצים שנעשים? הוא עונה, אני חושב שהם גרוטסקים, מוגזמים, מגוחכים, אבסורדים ומאוד מסוכנים. לאזרחינו הוותיקים יש את כל הזכות לבצע את כל המאמצים לא לקלל באותם 2,200 מקרי מוות בדרכם האחרונה כאן על האדמה. אך ספורט, חברה בריאים, קשר טוב עם אנשים וכולי, רק מעריכים שהותם על האדמה. בלעדי אלה חיים של מיליונים מתקצרים, ויהיה יותר מ-2,000 מתים ליום בסופו של דבר. בנוסף, הפגיעה החמורה והנוראית בכלכלת העולם מסכנת את החיים של אין ספור אנשים בעולם. ופה אני נכנס ואומר שהעוני יביא את האנשים לעשות שטויות במילים עדינות, בקטסטרופות במילים גסות, ועוד נראה את זה בעולם. וגם בישראל ייתכן, והנה כבר רואים ביפו מה שם מתרחש. אנשים לא יחזיקו מעמד אם המדינות לא ייתנו להם כסף, לא יהיה לאנשים על היכול, יהיה שודים, יהיה רציחות, יהיה דברים איומים ונוראים, אבל זה צריך ללקח בחשבון, וכמה שיקלו על האוכלוסייה יותר מהר, כמובן שהאוכלוסייה צריכה לשמע למשרד הבריאות לעשות את כל ההרחקות, כי זה שומר מהדבקה, אבל צריך למצוא את העצה ובמהירות איך להזיר את הכל לשגרה במהירות. לכן הוא אומר, כבר עכשיו אמצעי הטיפול בחולים אחרים שהם נזקקים, מצטמצמים. עכשיו תקשיבו, הקורונה הורגת גם את אלה שלהם קורונה. למה הוא אומר? כי אלה שצריכים להגיע לטיפול, עכשיו שמעתי שאמרו שבשלושה שבועות האחרונים אנשים לא הגיעו עם אירוע מוחי, כשכל יום מגיעים כמה, לא מגיעים לשום בית חולים, כי אנשים אפילו שיש להם איזה חשש או משהו לא מגיעים, כי הם פוחדים לדבק בקורונה, וגם אנשים שיש להם ניתוחים, הכל מתבטל, בין על ידי בתי חולים, בין ידי על עצמם מהפחד, וזה גורם שהחברה הופכת להיות הרסנית, והורגים את האנשים שאין להם קורונה, על ידי זה שדואגים לאלה שיש להם קורונה. בקיצור, הקדוש ברוך הוא עשה פה סבתוכה שאנשים רואים דבר שאינו נראה כדבר המאיים על כל העולם, וכל התקשורת מגויסת לכך, ואוי לו למי שאומר אחר. אז אומר בסיכום, אני יכול לומר שכל המאמצים האלה גורמים לחורבן והרס עצמי והתאבדות קולקטיבית בשביל לא יותר מאשר בהלה. ועכשיו האחרון שאני אביא לכם היום, זה פרופסור יורם לס. והוא לא כל כך אהוד בתקשורת, כי הוא אמר כביכול שהוא מוותר על הזקנים, ושהעולם ימשיך משהו כזה. תכף תשמעו מדויק. אבל אני מקדים ואומר. אז הוא אומר ככה, אנחנו דבר ראשון לא איטליה. באיטליה מתים בכל שנה 17,000 משפעת. בישראל מתים כל שנה משפעת 126 איש. באיטליה, אומר, יש תחלואה עצומה בדרכי הנשימה, והאוכלוסייה שברירית וקשישה, והגיל החציוני של המתים יותר מ-81. עכשיו הוא אומר עוד דברים. דבר ראשון, המספרים לא מתאימים לבהלה. אחד, שפעת החזירים נעצרה בלי חיסון. שתיים, רוב האוכלוסייה מפתחת חיסון טבעי. ברגע שיש בישראל נגיף מסתובב אצל הרבה מאוד אנשים, בלי שהם יודעים בכלל, אנשים נחשפים ומתחסנים. וכך שרשרת ההדבקה נשברת, וככה נעצרת מגפה. היה צריך להמשיך את החיים כרגיל.
הקורונה, גם הוא אומר, סתם מגפה עם יחסי ציבור, יותר אנשים ימותו מדיכאון. דבר רביעי הוא אומר, מערכת הבריאות בישראל לא תקרוס, היא גם לא קרסה באיטליה. פרופסור יורם ליס, מנכ״ל משרד הבריאות לשעבר, היה בשר מבשרו של הממסד הבריאותי בישראל, עד שלטענתו החל להשמיע תחזיות אופטימיות מדי לגבי הקורונה, והודר מגלי האתר ומאולפני הטלוויזיה. בשיחה עם גלובס הוא משיב למבקרים שמכנים אותו הזוי, ומסביר מדוע לא נגמור כמו איטליה. אז ככה, בניגוד למרויינים מודאגים ומנבאי שחורות, הוא מציג עמדה שונה בתוכלית, לא צריך לסגור מדינה שלמה בגלל נגיף שבסופו של דבר הורג פחות משפעת. אמירה שלו שלכאורה מבחינת עלות תועלת, עדיף להקריב את הקשישים לטובת המשך חיים נורמליים. קוממה עליו מתנגדים רבים, ומאז הוא הפך להיות פרסונה נון גרטה באולפנים. אבל לס חי עם זה בשלום, וגם עם הקולות שקוראים לו הזוי, הוא אומר לו, הזמנתי את עצמי לאולפנים, ואני מוכן להשמיע דעתי לכל מי שמוכן לשמוע. שואלים אותו, אתה חושב שממדרים אותך כי הצגת עמדה לא פופולרית? אז הוא אומר, אני יכול לומר לך שלפני מספר ימים שמעתי במו אוזניי שלאחר שהתראיינתי אצל ניסי משעל ברדיו, את המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור איתמר גרוטו, אומר למשעל שאסור להביא אותי לאולפנים. וביום שישי האחרון זמנתי לאולפן של איילה חסון. אולי שלושה ימים מראש צלצלו אליי, ביקשו שלא אלך לשום מקום אחר. הם תמיד ככה דואגים שכל אחד יהיה אצלהם ולא אצל האחרים. ויום לפני ביטלו. ואת מי הוביל במקומי לתכונית? את העתידן דוד פסיג. העתידן סיפר לעם ישראל, שבמקרה הטוב ימותו מקורונה 40 מיליון נפש, ובמקרה הרע ימותו 300 מיליון נפש. זה מראה לך איך התקשורת הפכה שופר, אך ורק להיסטרים. כי ברור שאם הייתי מופיע לצידו, הייתי מספר לעם הנדהם, שבאיטליה בעונת שפעת מתים כל שנה 17 אלף איטלקים, ובישראל מתים משפעת בשנה האחרונה רק 126. מה זה אומר, היא שואלת? איטליה ידועה בתחלואה עצומה בדרכי הנשימה, פי שלוש מכל מדינות אירופה. בארצות הברית מתים משפעת רגילה בעונת השפעת כ-40 אלף איש, ומקורונה נפטרו עד היום 50 אנשים נכון לתוכנית הזאת מתי שהוא רואיין. רובם בבית אבות במקום שנקרא קריקלנד, במדינת וושינגטון. המאפיינים בכל מדינה שונים. באיטליה הגיל החציוני של המתים מקורונה 81 ומעלה. האוכלוסייה מאוד קשישה ושברירית ומעשנת הרבה. בין המתים יש יותר גברים. בקוריאה לעומת זאת נדבקו הרבה יותר נשים צעירות ולא מעשנות. בכל מדינה ומדינה צריך להשוות בין מספר האנשים שמתים עכשיו מהקורונה לבין מספר האנשים שמתים משפעת עונתית רגילה, שזה לא מעניין את אף אחד. בכל מדינה ומדינה הרבה יותר אנשים מתים משפעת רגילה, לעומת אלה שמתים מקורונה. את כל הנאום הזה שמעתי כשעדיין שמעו לי. במקום זה מביאים מישהו כמו פסיג, שאומר דברים הפוכים, ואני בטוח שמה שהוא אומר לא יקרה. היא שואלת, איך אתה יכול להיות בטוח? הוא אומר, כי יש דוגמה מאוד טובה שכולם שכחו. שפעת החזירים ב-2009, נגיף שהגיע לעולם ממקסיקו, עד היום אין נגדו חיסון, אבל מה? באותה תקופה לא היה פייסבוק. אולי היה, אבל ממש בחיתולים. הקורונה לעומת זאת היא מגפה עם יחסי ציבור. מי שחושב שממשלות גומרות מגפות טועה. מספרי התמותה מהנגיף אינם כה מבהילים ב-NLS. אני לא אגיד כמה בסוף ימותו מהקורונה, אבל אני אומר לעצמי שבסין הגדולה, בכל מחוז חובי,
שמונה 7 מיליון, מתו 3,000 נכון לכתבה. בכל מדינה שאני מסתכל עליה, מספרים הם די נמוכים. אם זה היה כמו במגפה השחורה בימי הביניים באיטליה, בה מתו שליש מהאיטלקים, אז היו אמורים למות היום כבר 20 מיליון איש. הבעבועות שחורות שהאירופים הביאו לאמריקה, חיסלה את כל האינדיאנים. האווירה היום בארץ זה כאילו יש פה סוג כזה של מחלה שתשמיד את כל האוכלוסייה. אם פסיג אומר שימותו 300 מיליון בעולם, זה אומר שבישראל ימותו מיליון. אבל זה לא רק בארץ. כל המדינות שלכאורה היו שעננות עד כה, כמו גרמניה ובריטניה, התכנסו כולן תחת אותה מדיניות של סגר, אומרת לו השואלת. בכל זאת אני אומר, המספרים לא מתאימים לבהלה. גם משום שבסין בלמו את הנגיף, וגם בגלל החסינות הטבעית ששכחו לדבר עליה. מה גמר את המגפה של שפעת החזירית? מה בכלל גומר מגפות? מי שחושב שממשלה גומרת מגפות, טועה לגמרי. מה קורה באמת? הנגיף, שאף אחד לא יכול לעצור, מתפזר באוכלוסייה. מה זה האוכלוסייה? לא זו שבסיכון. נחשפת לנגיף, בבת אחד הגוף מייצר נוגדנים להגיף לנגיף, ומונעים את המחלה. ברגע זה בישראל הנגיף מסתובב אצל הרבה מאוד אנשים, בלי שהם יודעים בכלל. ואנשים נחשפים ומתחסנים. משרשרת ההדבקה נשברת וככה נעצרת מגפה. אתה מדבר על המודל הבריטי שבו כופים על הקשישים בידוד. בעוד שאר האוכלוסייה שתפתח חסינות טבעית ממשיכה את חייה כרגיל. כן, אני מסכים בהחלט עם הגישה הזו. מצד אחד להגן על האוכלוסייה החלשה, אבל להשאיר את האנשים הרגילים לנפשם. אבל אנחנו רואים שאפילו ראש ממשלת בריטניה, בוריס ג'ונסון, שהנהיג את המדיניות הזאת, חזר בו בימים האחרונים. אז הוא עונג, נכון? הוא נשבר? אנחנו במצב ברור שהפסיכולוגיה גוברת על המדע. המדע נשען על נתונים. הבאתי לך כמה מספרים ונתונים שמעידים על כך שהשד לא נורא כל כך. שפעת רגילה מעוררת פיהוק. הסקנה במסדרון, מסברק. לא מעניינת אף אחד. אבל אנחנו בהיסטריה מפלצתית שבימים עברו העלתה משטרים פשיסטיים לשלטון. זה אותו סוג של שגעון. עמים שלמים עוברים איזה תהליך נפשי. היא אומרת לו, אבל עוררת התנגדות כלפיך כשאמרת שאפשר להקריב את האוכלוסייה הקשישה. אז הוא עונה, אני בכלל לא השתמשתי במילה הנוראה הזו להקריב. הכתב שאל אותי אם לזה אני מתכוון. ובמדיה של הטלוויזיה אין יכולת להסביר בפירוט. אז השבתי פשוט כן. זה לא מה שהתכוונתי. אם כי אני נושא באחריות לזה. נו, אז למה התכוונת? התכוונתי להגיד שבחיים לוקחים סיכונים. ויש לי כמה דוגמאות. כשאנחנו נוהגים ברכב, אנחנו גורמים למותם של כ-350 אנשים בשנה. אם נפסיק את כל התחבורה בישראל, נחסוך את מותם, נציל אותם. אז מישהו יפסיק את התחבורה בישראל בגלל שמתים 350 איש? עוד דוגמה. המון חיילים שהם ודאי צעירים וכל החיים לפניהם נהרגים. כדי לקיים תוכניות מדיניות וביטחוניות שלעיתים הם גם הזויות. אז בגלל הסיכון הזה צריך לפרק את צהל כדי להציל את החיילים האלה שלא ימותו. הקורונה עלולה, כן, אם נחזור לדוגמה שלנו. המחיר הרפואי של מה שקורה עכשיו דומה למחיר שאנו משלמים במגפת שפעת עונתית שיש לנו בכל שנה בסתיו. במדינת ישראל מתים 126 איש, בארצות הברית 40 אלף איש, באיטליה 17 איש משפעת. וזה המחיר שאנחנו מוכנים לשלם בשביל לחיות חיים נורמליים ולא לסגור את המדינה. אז המכה הכלכלית, היא שואלת אותו, קשה יותר מזו הבריאותית. אז הוא עונה, אני קורא לזה יום כיפור כלכלי וחברתי. מאות אלפי ישראלים איבדו את הפרנסה ואת המשענת שלהם, והרבה יותר ימותו מתקפי לב וחרדה או מדיכאון כתוצאה מזה. אז בחיים לוקחים סיכונים ומשלמים מחירים.
אז היא אומרת לו, צריך אומץ להציג דעה נגדית. למה לדעתך העמדה שלך התקבלה בכזה אנטיגוניזם? אז הוא אומר, אני מקבל המון תמיכה מאנשים מהציבור. כמובן, זה לא מדגם מייצג. אבל יש לצערי מי שההיסטריה מצילה אותו ברגע הזה, ולכן הוא לא עומד בפרץ, הוא מתגלגל יחד עם כל העניין, ומי שמבין, מבין מה הוא מתכוון, ואני מודה שצריך אומץ בשביל להציג עמדה נגדית. אז היא אומרת לו, טוב, די ברור לי למי אתה מתכוון. אז הוא אומר, אני מדבר באופן כללי, ונותן דוגמה מתאימה, גם לראש ממשלת הונגריה, המצב, גם לראש ממשלת הונגריה, המצב הזה שיחק לידיים, כי העובדה שהמגפה החלה משני סטודנטים איראנים, שרתה את הטענות שלו נגד זרים. אבל עדיין היא שואלת, איך אתה מסביר את כך שגם מנהיגים שהפגינו זלזול בתחילה כמו טראמפ, שינו את עמדתם לגמרי? הוא עונה, אני איש מדע, רגשות אותי לא יזיזו, אני לא מוכן לחשוב בניגוד לעובדות, ורוב האנשים מוכנים שפסיכולוגיה, אם לא תהיה היסטריה, יהיו יותר חזקות מהעובדות הפשוטות. מה יקרה אם תתבדה? הרי אתה בעצמך אמרת שאתה לא יודע כמה ימותו מהקורונה בסופו של דבר. אז הוא אומר לה, בכל שנה באיטליה מתים 17,000 איש, ואתם מפהקים. אז אני אמשיך לומר את מה שאני אומר, ברגע ש-17,000 ויותר ימותו מקורונה, אם ימותו 170,000, אז אני אומר טעיתי, באיטליה. אבל בינתיים מתו, נכון לכתבה, 2,200 באיטליה. בגרמניה יש בודדים, מתוך 80 מיליון גרמנים. והמגפה מסתובבת בעולם כבר חודשיים, נכון לכתבה. בגרמניה לא עשו שום דבר מיוחד, עד שההיסטריה הכריעה אותם. אז היא שואלת, אז אין אף מנהיג אמיץ שיקום ויאמר אני נוהג אחרת? אז הוא עונה, אין. יש כאלה שאפילו מנצלים את זה לצורכיהם, וזה החשש הגדול. כמו ראש ממשלת הונגריה וההתבטאויות שלו נגד האיראנים, אנחנו יודעים מי מלבה את ההיסטריה כאן, ואנו רואים לאן זה מוליך. כמו לפני מלחמת יום כיפור, יש קונספציה ואין מקום לשום דעה אחרת. החיים של האזרחים נהרסים, אבל בגלל החרדה כולם מתיישרים למקום אחד. זה תהליך אורווליאני, עם אחד, דגל אחד, חרדה אחת. היום כל ההיסטרים מנפנפים בדגל איטליה, הם לא מוכנים לשמוע על מספרים. אבל בסין המגפה נעצרה בגלל פעולות שהממשלה נקטה, היא אומרת לו. שפעת החזירים נעצרה מבלי שעצרו את העולם. כל וירוס מייצר נוגדנים, ממשלה לא יכולה לעצור מגפה. מה שעוצר מגפה זה החיסון הטבעי. אני אומר שהקדוש ברוך הוא ברא בגוף האדם. אי אפשר לעצור מגפה על ידי צו ממשלתי. והנה, שאלה. הסינים אומרים שהם עצרו את המגפה על ידי עוצר. אבל העוצר נגמר, והווירוס מסתובב חופשי. אז איך התחלואה והתמותה לא ממשיכות? אם התיאוריה של עוצר הייתה נכונה, היו ממשיכים למות שם. מי מדבר על זה? הממשלה אומרת, אני עשיתי. אבל היא שכחה שהגוף שלנו כל כך חכם. הוא מייצר את החיסון הטבעי. ואז השרשרת של ההדבקה נשברת, וככה נגמרת המגפה. אחרת זה היה נמשך. מדיניות הסגר שואלת, נועדה גם למנוע קריסה של מערכת הבריאות תחת עומס הטיפול בחולים, לא רק תמותה. את זה שכחת, היא אומרת לו. אז הוא עונה לה, זה נקרא להשטיח את העקומה, מה שהיום כל הזמן אומרים, להשטיח את העקומה. אם נסתכל, הוא אומר לה, על מספר המתים משפעת באיטליה, כמה אמרנו? 17,000. הרי ברור שזה רק קצה של קרחון של כל מי שהיה חולה במחלה הזו. מתחת לקצה הזה היו מאות אלפים, אולי מיליון, שהיו חולים ולא מתו. גם החולים שלא מתו זקוקים לטיפול. והמערכת לא התמוטטה חוץ מכל המחלות שיש כל הזמן, בלי קורונה. אז למה שעכשיו תהיה קריסה? אני 35 שנה שומע שמערכת הבריאות בישראל קורסת.
גם במגפת, במגפת השפעת העונתית יש עומס בבתי חולים. האם מישהו סגר את מדינת ישראל? האם ביטלו את כל העבודות? בערוץ 13 סרבו להגיב לדברים. ממשרד הבריאות נמסר, פרופסור לס, שבתקופתו היה אירוע פוליו קשה, עלול לגרום נזק בשל האמירות הלא אחראיות עלולות לפגוע בבריאות הציבור בישראל. אבל הוא לא היחידי, הקראנו פה שלושה בכירים מאוד בתחומים, ויש עוד רבים. צריך לקחת הכל בפרופורציה, הכל מונהג מעת השם יתברך, כל אחד צריך לשמר, כי כך אמרו חכמים זכרונם ברכה, דבר בעיר כנס רגליך, זאת העצה הפשוטה, כל מי שנדבק, אם יש לו חיסון טבעי שהשם לא יסיר ממנו את השגחה, כמו שלימדנו מהמהר"ל מפראג, הוא יעבור את זה בקלות ואולי אפילו לא ידע, כל מי שחלילה נגזר עליו, בגלל סיבות כאלה ואחרות, רוחניות, אז כיוון שהוסרה ממנו השגחה, אין לו חיסון כנגד הקורונה, ולצערנו הרב, מה שנגזר, נגזר. אז לקחת הכל בפרופורציה, ולהתכונן לחג בשמחה, ובעזרת השם שנצא לגאולה מההיסטריה, ומהגשמיות, ומהרוחניות שהיא חסרה לנו, נצא לגאולה ונעסוק בתורה, פליאה דעת ממני, נשגבה לא אוכלה, רבי חנניה.